סטורי טיים מהסטודיו עם אחת הקלות המדהימות שהיו לי, יעלי. היא הגיעה אליי בעצם עם סקיצה לסמלת הקלה שלה. מצאנו בדיוק בת תואם, הוספנו פרחים והתחלנו בתהליך. בגלל שהתחלנו יחסית מוקדם, הסמלה הייתה מוכנה כ3 שבועות לפני האירוע. 1.5 שבוע לפני החתונה, אני מקבלת טלפון מיעל ואומרת לי, תקשיבי, מסתבר שאני בהיריון, מדדתי את הסמלה והיא פשוט קטנה. 1.5 שבוע לפני החתונה, אני חייבת להציל את המצב. החלפתי את הסגירה בגב ללולאות קשירה, מה שנתן לנו עוד מקום בהיקף, והוספתי בד לצידי החזה, כי הוא פשוט החליט שזה מגניב לגלוש החוצה. וזהו, הכי חשוב שהסמלה נראתה מושלמת, יעלי הייתה מרוצה ושמחה, כמובן שגם אני. ככה היא יכלה לרקוד ולזוז בלי לחשוש. איזה כיף שהצלחנו. כמובן אני משתפת את זה ברשות שלה. זהו, אני לא מאמינה שעברו 2.5 מאז. ושתפו אותי אם גם אתן הייתן מגיבות ככה בצורה קולית כמו יעל.